אני מסביר שמישהו בא אליי עם בעיה, כמו נגיד האיש שבא עם הבעיה של האישון. האם האישון? האישון. אני לוקח את הפעם האחרונה. נגיד שמישהו בא עם בעיה, אז אני מנסה להביא לו הבנה, אני מנסה להכניס לו הבנה, שאומרת, תקשיב, תמיד יש חיסרון. תקבל את זה שתמיד יש חיסרון. אני אומר, תראי, להשן יש חיסרון, לא להשן יש חיסרון, תפנימי את זה ותתקדמי קדימה. עכשיו עוד פעם, ההבנה שאני מנסה להסביר לבן אדם, שהוא יבין שתמיד יש חיסרון, ולכן שלא בלבל את המוח שמשיך לחיות כרגיל עם החיסרון. עכשיו, מה השכל שבדבר? דרך זה שהוא יבין שיש חיסרון. אני אומר, תקבל את זה שתמיד יש חיסרון. ואז אתה כבר פחות סובל, כי אתה כבר, יש לך איזושהי ודאות, מתוך זה שחייב, שתמיד יש חיסרון. אם חייב להיות חיסרון, מה אני אעשה זה אחרי? אני פחות לא את המילה לקבל. אני לא את המילה לקבל פחות. מחויב המציאות שתמיד יהיה חיסרון. לוקחים את מה שאתה אומר, מאמינים לו. אתה מבין שזה ככה. אתה מבין שזה ככה, זה סיפור אחר. מה אתה חושב? בוא נשאל אותך, מה אתה חושב? אני חושב שאם מבינים שזה ככה... בוא, לא ככה, דבר ספציפי. אם מבינים ש... אם מבינים, לדוגמה, שהדברים הם כפי שהם... אבל לא אמרתי, דיברנו נושא אחר, שתמיד יש חיסרון. לא, דבר על נושא ספציפי. אם אתה מבין שיש, איך מתי, חיסרון, מחויב המציאות שתמיד יהיה חיסרון, כי שום דבר, הוא לא שלם. אז זה סיפור אחר, אבל יקבל את זה. מה אתה חושב, שאם תבין את זה, אז? האם אני אבין את זה? אם ב-100% תבין את זה. אם אני אבין את זה בשלמות, אז... בוא נחשוב, אם בלעד ב-100%... אני אקבל את זה יותר. 100%. אני אקבל את עצמי, אוקיי, ב-100%, כי אם יש חסרון בכל דבר, אז הנה החסרונות שאני רואה בעצמי, זה מה יש. אתם לא מרוכזים, החיים שלכם קשים. אוקיי. נסביר עוד פעם, אתם לא קולטים מה קורה כאן. כל כאן זה מרמה ותרמית אחת גדולה. נו, אז תספר לנו. אני אספר לך עכשיו. רק ניסיתי אולי תקלטי את התרמית, לא קורה. אני טיפשת ברמות. באופן אובייקטיבי אין דבר כזה חיסרון או לא חיסרון. בוא נגיד כאן. מעניין. באופן אובייקטיבי. איך אתה יודע? אנחנו, כל אחד... איך אתה יודע? ככה הוא חושב, מה אתה מלחיצה אותו? זה מה שהוא חושב. כל אחד מאיתנו, במשמעות הפנימית שלו, במשמעות שהוא מייחס לדבר מסוים, אז הוא נותן איזה משמעות של רע, שזה חיסרון, או אין איזה חיסרון. אני רוצה רגע להסביר משהו. אני רוצה להסביר משהו. בעיקרון, יש את כל מי שאני מכיר, ויש גם אותי. כפי מה שאני מכיר. עכשיו אני רוצה להסביר משהו. כל השיטות הרוחניות, מבחינתי, או כל הדרכים, מלמדות אותך, כמו שלמה המלך, שהוא אמר, אמרתי החכמה, והיא רחוקה ממנה. ניסיתי להבין, לא הצלחתי. טוב, מה המסקנה האופרטיבית? הכל לבל אבלים, אז מה לעשות? לך יכול בשמחה לחמך, תהנה. כאילו אין תשובות. תחפש מה הכי טוב עבורך ותעשה אותו. זה הקונספט הזה. עכשיו, בעיקרון נגיד, מה נגיד קראת בספר של אושו נגיד? שהוא אומר, תראה, עכשיו, מה השכל שאני אומר לבן אדם, תקשיב, תמיד יש חיסרון. מה מלובש באמירה הזאת? מלובש בזה, תמיד יש נפרדות. מה מלובש בזה? המהות של המציאות היא נפרדות. מה מלובש בזה? העולם קדמון. הנפרדות היא השורש. וזה לא אמת. כשאני אומר לו, תקשיב, תמיד יש חיסרון, זה לא אמת. זה לא אמת. אבל אני אומר לו, תמיד יש חיסרון, כי אם אני אסביר לו מעבר לזה, הוא קורא לו בכלל. אז מה, אני אומר לו, תקשיב, תמיד יש חיסרון. עכשיו, שאומרים לו, תמיד יש חיסרון, תמיד יש חיסרון, ותסתכל על היתרון, נגיד. עכשיו, שאומרים לו כזה דבר, אז כאילו זה מרגיע אותו. אז הוא הולך, והוא חי, וכו' וכו' וכו'. אבל השכל שמלובש במחשבה שאומרת שתמיד יש חיסרון, הוא לא שכל אמיתי. הוא חצי שכל. כי להגיד תמיד יש חיסרון זה אמת, להגיד מחויב המציאות שתמיד יהיה חיסרון זה אמת, בתנאי שאתה פועל בתוך מסגרת השכל. אם אתה בתוך מסגרת השכל, אז מחויב המציאות שתמיד יהיה חיסרון ויתרון, כי השכל מפריד בין מה שיש למה שאין, ואז כל דבר שהוא רואה, הוא רואה גם את מה שאין בו, ואז יש בו חיסרון. אבל ההבנה שאומרת תמיד יש חיסרון, בן אדם לא באמת יכול להיות מאושר איתה ב-100%.
אי אפשר לדעת בוודאות שתמיד יש חיסרון. להגיד מחויב המציאות תמיד יש חיסרון זה לא אמת. למה? כי יש אפשרות להסתכל על המציאות בלי השכל שמפריד, ואז זה לא נכון שתמיד יש חיסרון, אז אין אפשרות לדעת מה החיסרון. עכשיו, באנלוגיה, שאני אומר למישהו, תקשיב, תמיד יש חיסרון, תתקדם קדימה, זה בעצם להגיד לו, תקשיב, תמיד יש שאלה, אין תשובה, כי בכל תשובה יהיה לך חיסרון. הרי מה קראנו באותו דף? כל תשובה שתיתן לשאלה למה העולם קיים, תמיד יהיה בחיסרון, כי תמיד תוכל לשאול למה זה ככה, ולכן אין איזה תשובה. זה סוג של תהליך שחוזר על עצמו. כן, כן, אבל מה שכל השיטות, הם נתקעו בזה, אמרו, אין אפשרות למצוא תשובה לשאלה למה העולם קיים, אין אפשרות למצוא תשובה אבסולוטית לשאלה למה זה, למה אין אפשרות למצוא תשובה. כי בכל תשובה יהיה חיסרון, תמיד תוכל לשאול, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה, ולמה, ולכן, אומרים לך, תמשיך את חייך כרגיל. אבל מי שיצליח להמשיך את חייו כרגיל, בסוף התהליך, מה שהוא ירצה יותר מכל, זה להיפטר מזה שתמיד יש חיסרון. למה חיסרון? מזה שתמיד יש חיסרון, זה מה שהוא ירצה. עכשיו, אגיד, עכשיו הבנתי מה אני רוצה. אני רוצה להגיע למצב שאף פעם לא יהיה חיסרון, או שפעם אחת לא יהיה חיסרון. כאילו, אם בן אדם נופל לו, אז קודם כל בן אדם בא מתלונן. מה שאת רוצה? זה מה שאני רוצה, בדיוק כשאתה... בדיוק את זה? כן, בדיוק את זה. אולי קצת שונה? לא, בול כזה. למה לך? בול. מה זה ייתן לך אבל? את האמת. איזה אמת? שהיא ללא חיסרון. זאת האמת? כן. את יודעת את זה? אתה גם... את יודעת שזאת האמת? אני מאמינה. קודם כל, שנייה. את יודעת שזאת האמת? משהו פיקש. מה? כן. משהו בך? כן. ומי אמר שמשהו את חושב את זה נכון? אה, זה ודאי. זה ודאי לך. ודאי. אז למה צריכה את זה? יש לך את זה כבר. אני לא נוגעת בו. אבל אמרת שזה ודאי. זה ודאי. אני לא יכול לתת לך משהו יותר מוודאו. משהו שהוא לא נוגע. אם זה כבר ודאי לך, אז איך אני יכול, אז מה אני יכול לתת לך? זה כבר ודאי לך. להשמיד את מה שלא נוגע. אבל אמרת שזה ודאי לך. זה ודאי. כאילו, זה ודאי. אז זה ודאי לך בחצי. חצי זה ודאי, חצי זה ספק. לא, 100% ודאי. 100% ודאי. כן, אבל יש לי מסביב איזה מעטפת שהיא... אז מי אמר לך שהוודאי זה נכון? אולי מעטפת זה נכון? את בטוחה בזה? בטוחה. אז אם את בטוחה, אז מה השאלה? אמרתי לך. תקשיבי, תכף נתפנן. אז הנה, אז הקאץ', את הקאץ'. חכי רגע אחד, אני מסביר עוד פעם, אני רוצה להסביר עוד פעם. יש שתי אסכולות, יש את האסכולה שאומרת על כל תשובה תהיה שאלה, ולכן תמיד יש שאלה, ולכן הגעתי להערה, הבנתי שתמיד תהיה שאלה, הבנתי שאי אפשר להבין, שזה מה שכולם מספרים, מה שמספרים, אוקיי? הבנתי שאי אפשר להבין. תכלית הידיעה שלא נדע, בסדר? קשקוש כלשהו. שזה נקרא אין תשובה, למה אין תשובה? כי בכל תשובה יש חיסרון. אני לא מדבר על זה, אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר שאחרי שבא בן אדם רגיל, שואל שאלה. אבל גם זאת תשובה. איזה תשובה? אבל גם בא יש חיסרון. חיסרון. זאת תשובה גם כן, גם בא יש חיסרון. ומה החיסרון שלה? שהיא לא אמת. כי זה לא נכון, לא בכל תשובה יש חיסרון. זה לא מחויב במציאות שתמיד יהיה חיסרון. אני מדבר שם. אני אסביר את זה עוד פעם, כי בסוף תבינו את זה. אסביר את זה עוד פעם. המחשבה שאומרת, שבא בן אדם ואומר, קשה לי לקום בבוקר. ואני אומר לו, נכון, כי יש בזה חסרונות, אבל תסתכל על היתרונות. בעצם אני מלביש לו שכל, שאומר, תקשיב, תמיד יש חיסרון, זה החיים, תשלים עם זה. אז הוא אומר, וואו, איזה אור, גיליתי איזה עושר, הבנתי ששום דבר פה לא מושלם, עכשיו אני משוחרר, עכשיו אני כבר לא מחפש את העושר המוחלט, אוקיי. אז הוא מתרגל את זה עוד יום, עוד יום, עוד יום, עוד יום, עוד יום, עוד יום, עוד יום. רגע, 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 רגע. ואז בסוף גם זה נמאס לו. למה גם זה נמאס לו? כי אם באמת היה מחויב שתמיד יהיה חיסרון, אז שום בן אדם לא היה מתנגד לזה. אבל זה לא באמת מחויב שתמיד יש חיסרון. זה מחויב שתמיד יש חיסרון, רק מהצד של השכל תמיד יש חיסרון. אבל אם אתה... בן אדם רציני, אתה תוקף את השכל בשורשו, ואז אין שום חיסרון. עכשיו, מי יחשוב על האופציה הזאת, שאולי אני אחשוב בלי שכל, ואז לא יהיה לי חיסרון? מי חושב על זה? אף אחד לא חושב על זה. אבל בתת מודע, בן אדם יודע שיש את האפשרות הזאת, ולכן הוא אף פעם לא מצליח להיות שלם, למרות שהוא מבין שתמיד יהיה חיסרון, משהו חסר לו. כי בלב הוא יודע שיש את ההיפוך שלו. נכון שתמיד יש חיסרון, אבל גם בזה יש חיסרון, גם בתפיסה הזאת, גם בה יש חיסרון,
כי יש את ההיפוך של משהו באין שכל, ובאין שכל אף פעם אין חיסרון. עכשיו, ומה שאני מנסה להעביר מסר, זה שכל המוארים למיניהם, או מה שזה לא יהיה, הם הגיעו, תפתרי לזה, הם הגיעו לתפיסה שאומרת שתמיד יש חיסרון. הם הגיעו לתפיסה שאומרת, תראו, הוא למד דרכי נימוס. ראיתם, בא, חושב בדלת, הוא לא יודע איפה זה, פעם ראשונה. בחור מנומס. תקשיב, פעם בא שאתה בא, יש בחוץ, אתה צריך לקחת מספרים, ואז אתה מספיק מספר. אוקיי, בוא נמשיך. בקיצור, אני מסביר אותם. השתחררת? התפיסה שאומרת, אני רוצה להסביר את זה עוד פעם, כשאני מוכר לבן אדם פתרון, שאומר, תקשיב, תמיד יהיה חיסרון, השורש של זה הוא, תמיד תהיה נפרדות, וזה לא האמת. וכל השיטות למיניהם, הם הגיעו להבנה שתמיד יהיה חיסרון, שזה אומר, תמיד תהיה שאלה, וכל הרוחנים למיניהם אומר, אני הבנתי שאי אפשר לדעת. הבנת שאי אפשר לדעת? כי תמיד תהיה שאלה. ואני אומר, ניסיתי למצוא, ראיתי שתמיד תהיה שאלה, ואי אפשר, הוא אומר, אני בטוח שאי אפשר למצוא תשובה. הנה, הגעתי לקצה של השכל, ועכשיו אני חי את החיים כרגיל. אבל זה לא אמת, כי האמת היא שאחרי ההבנה שתמיד יש חיסרון, אחר כך יש רצון שאומר, אני רוצה פעם אחת להיות בלי חיסרון, למרות שמצד האמת, אתה רוצה תמיד להיות בלי חיסרון, זאת אומרת, לפחות פעם אחת נהיה בלי שום חיסרון, מה חייב חיסרון? לא רוצה חיסרון. עכשיו, אם החיסרון היה מחויב, אז לא יכולת לרצות להיות בלי שום חיסרון. עכשיו, הסיבה שבן אדם רוצה להמשיך להיות בלי שום חיסרון, אבל זה לא הגיוני, אבל איך יכול להיות שאני בלי שום חיסרון? הרי תמיד יש חיסרון. זה כמו להגיד, איך יכול להיות שאני רוצה שלמות? הרי אני קיים. אתה בטוח שיש חיסרון, שתמיד יש חיסרון, כמו שאתה בטוח שאתה קיים. כי אני קיים, זה יש חיסרון. אתה בטוח שתמיד יש חיסרון, כמו שאתה בטוח שאתה קיים. זה אותו שורש. ההבנה שתמיד יש חיסרון, היא ההבנה של הקיום. ורוב התיאוריות הרוחניות, שהם למדו אותך שתמיד יש חיסרון, הם גם כן תמיד אומרים לך, תזדהה עם ההוויה הראשונה, של הקיום ללא הגדרות. כן. אבל הם עדיין מדברים עליך, כי עדיין יש, עדיין זה לא, אני יכול... אוקיי. בכל מקרה, אני מדבר על משהו אחר. אני מבחינתי, הגעתי למצב, שהבנתי את הנושא הזה, הבנתי שתמיד יש חיסרון, ואז כל מה שרציתי... על האין בעצם. כן, לא, הם קוראים לזה, זה לא באמת אין. כן, זה אין... זה עדיין הפרדה, מבחינתי זה עדיין הפרדה בין אין ליש. עדיין יש נפרדות. עכשיו, אני רק רוצה שתראו איזה יופי, הוויכוח הפילוסופי, האם העולם מחודש יש מאין, או שהוא קדמון. האם המקום והזמן הם קדומים, האם הם מחויבים, או שהכל נוצר יש מהם. עכשיו רק שתראו איזה יופי, כשמישהו אומרים לו, תקשיב, אתה לא יודע שבכל דבר יש חיסרון, מה שמלובש שם זאת התפיסת המציאות שאומרת העולם קדמון. כי תפיסת המציאות שאומרת העולם קדמון, היא בעצם אומרת הנפרדות היא המחויב. מחויב שיש נפרדות, זה נקרא העולם קדמון. המקום והזמן הם הקדומים, מחויב שיש נפרדות, והשכל הזה שאומר, תקשיב, תמיד יש נפרדות, הוא מלובש במחשבה שאומרת, תקשיב, תמיד יש חיסרון, ושום דבר בעולם לא מושלם, או אין שלמות בעולם. זה בדיוק אותו דבר. עכשיו, וכששני אנשים מתווכחים, נגיד, שהוא אומר לו, תמיד יש חיסרון, הוא אומר לו, לא, אני לא רוצה את זה, אני לא רוצה את זה. הוא אומר לו, אבל מה אתה לא רוצה את זה? אתה לא יודע שתמיד יש חיסרון? מה שמלובש שם, זה שהוא אומר לו, אני לא מוכן לקבל זה שתמיד יש חיסרון, כי בתת מודע הוא מבין שיש מקום שאין בו שום חיסרון. אבל בכל מקרה, אני לגביי באופן אישי, אני, אחרי שהבנתי שתמיד יש חיסרון, אז בהתחלה, קודם כל, זה נראה מאוד נחמד, הייתי בטוח שהגעתי גיליתי את העולם, אני כבר הבנתי שבכל דבר יש חיסרון, שאין שלמות, וזהו, ועכשיו אני חי את החיים, כי אני לא מצפה לשלמות. אוקיי, נחמד מאוד. למה זה לא שלמות שבכל דבר יש חיסרון? אני אסביר לך. הגעת מאוחר? זה החיסרון, בכל דבר יש חיסרון, גם בלגיע מאוחר. לא, למה זה... הסברתי את זה קודם, אבל... אני אמרת שאם נגיד למה מאוחר, מה שלא נכון. זה נכון, אבל לדע שיש בזה חיסרון.
והחיסרון שתקשיב לבין. אני אסביר לך עוד פעם. מה רצית לדעת? כמה שבכל דבר יש חיסרון. לא, אני אומר, אני אחזור לך בקצרה. בעיקרון, אני ניסיתי להעביר מסר, שכאשר אני אומר למישהו, תקשיב, תמיד יש חיסרון, זה לא, ומחויב המציאות שתמיד יהיה חיסרון, ואין אפשרות שלא יהיה חיסרון, כל הדיבורים האלה הם לא הטופ לבל של ההבנה. הם הקצה של ההבנה השכלית, וזה לא באמת אמת. כי בתת מודע שלך, זה לא באמת מחויב שתמיד יש חיסרון. כי יש את האופציה להסתכל על המציאות, מה? אני לא אומר. מה אתה יודע? יש אופציה להסתכל על המציאות, אתה שאלת שאלה, יש אופציה להסתכל על המציאות במקום שאין שום חיסרון. עכשיו ברבי נחמן, מה שיפה... איך זה יכול להיות? מה? איך זה יכול להיות? שאין שום חיסרון? הרי אם אתה אומר שימצא לו לפעמים, יש חיסרון. תקשיב, קודם כל בוא נתחיל כאן, מה זה חיסרון? כל דבר שהוא לא משהו, זה חיסרון. תגיד, מה החיסרון של הכוס? יש לה הרבה חסרונות, כל מה שהיא לא, זה חיסרון. מה זה חיסרון? זה דעה, סוג של דעה. לא, ברמה אובייקטיבית יש חיסרון. איזה דעה, מה דעה? אין מים בכוס, אז אין מים בכוס, למה זה חיסרון? לא, תקשיב, עובדתית, בכל דבר יש חיסרון. מה זה בכל דבר חיסרון? כל דבר הוא חסר. כל דבר חסר את שאר הדברים שהם לא הוא. זה נכון, זה אמת. אוקיי. זה אובייקטיבי, סובייקטיבי, לא קשור. זה גם. אתה יכול להגיד, אני רוצה את החיסרון הזה, אתה יכול להגיד, אני לא רוצה, נגיד זה שאין פה שריפה, זה חיסרון. אוקיי. אתה יכול להגיד, אני רוצה את החיסרון הזה, אבל זה חיסרון. תמיד חיסרון, כל דבר זה חיסרון. אבל יש מצב שאין לו שום חיסרון. ברבי נחמן, שהוא אמר, אני חי חיים טובים, שאין בהם שום חיסרון. למה? כי בהם שכל אין שום חיסרון. כשאין שום שכל, אז אתה לא מבדיל במה שיש למה שאין, ואין שום חיסרון. זה ברור. לא ברור. שום דבר לא ברור. זה ברור? איך זה ברור? אני שמח שזה ברור לך. נניח אני סתם, אתם דוגמא. לא. נניח אני, זה ברור, אה? הוא מתכוון למשהו אחר. אם אני מסתכל פעם אחת בצד שלי ופעם אחת בצד של המציאות, נניח אני המציאות, אז מה שיהיה זה מה שיש. זה לא נכון, אבל מה אתה חושב שהמציאות מרוצה מעצמה? אז מה אם היא המציאות? זה לא מה שהיא מרוצה מעצמה. אין לה סכר בשביל... אין לה סכר, אין לה סכר. יש חיסרון או לא חיסרון? תקשיב, דבר אחר כך בנפרד מההתחלה. אוקיי. בוא נמשיך את הנושא הזה. עכשיו אני מסביר אותו. אז רבי נחמן שאמר, אני חיים טובים שאין בהם שום חיסרון, ואז אני ניסה להבין איך אין שום חיסרון. הרי אמרת שתמיד יש חיסרון. בשלמות, יש רק להשם יתברך, רבי לדעב הכל חסרים. הוא אמר, אני אין לי שום חיסרון. ואז הוא הסביר איך עושים את זה על ידי שאתה נצמד לאמת, ואז בסוף אין שום חיסרון. אבל מה שיותר יפה בסיפור, זה שרבי נחמן אמר עוד דבר מעניין, הנה חיסרון. תראה, אני ראיתי את החיסרון, כי הוא קרוב אליי. גם אני ראיתי אותו, שהוא רחוק ממנו. יש עוד משהו יותר יפה בסיפור, רבי נחמן אמר... מה? זה לא חסר, זה יש. אתה בחור מדהים. אני אגיד לך, כשיש יתוש, אז מה חסר? חסר את האוויר שלא נמצא במקום שהוא נמצא. שהוא תופס. הוא חסר את ההיפוך שלו. אתה לא מבין את זה? טוב, בוא נתקדם. בכל מקרה, רבי נחמן אמר ככה, השכל הכי גדול שאפשר לדבר ממנו, שיבינו אותו, אם נגיד אותו של מישהו, הוא שואל אותך, מה אני אדע אחרי שאני אסיים את התהליך, מה יצא לי מזה? אז כמו שכתבתי מישהו בפייסבוק, אחר כך גם אלוהים לא יוכל לשחד אותך. כי לא משנה מה, אי אפשר לשחד אותך. עכשיו, מה הכוונה? עכשיו, זה השכל הכי גדול, זאת אומרת, אין לי שום חיסרון. אם אין לי שום חיסרון, אז זה כאילו הכי גבוה. אבל רבי נחמן אמר, זה לא אמת. גם להגיד אין שום חיסרון, גם זה מדרגה נמוכה. למה? זה אני אגיד. אז מה? אני מסביר עוד פעם. רבי נחמן אמר כזה דבר. העתיד לבוא, לא יהיה שום חיסרון. אבל הוא אומר, תדע לך, שאני אומר לך שלא יהיה שום חיסרון, גם זה לא אמת, כי יהיה הרבה מעבר לזה. רק שבשפה, רק שמעבר לזה כבר אי אפשר להסביר. מה אני אסביר לך? אם אין שום חיסרון, מה אפשר מעבר לזה? אין שום חיסרון. איך יכול להיות מעבר לאין שום חיסרון? איך יכול להיות יותר כלום מכלום? כאילו זה כבר כלום. מה יכול להיות יותר מכלום? הוא אומר, אבל זה לא אמת. כי אחרי שלא יהיה לך שום חיסרון, עכשיו יהיו לך דברים מעניינים. מה לדוגמה? שיהיה לך חסרונות. מה לסיפור לך? אלה דברים. אבל אתה אומר, רגע, אז יש חסרונות או חסרונות? התחלת להסתבך, טוב, שאין שום חיסרון, זהו. אבל מה שאני בא להגיד, שיש פה כמה תפיסות. אחד, תמיד יש חיסרון.
וזה לא אמת. זה אמת יחסית. בשכל זאת האמת היחסית. בשכל האמת היא שתמיד יש חיסרון, לא משנה מה תעשה איפה תראה, תמיד יהיה חיסרון. זאת האמת. ואין בלתה. אם יש הבדל בין מה שיש למה שאין, אז תמיד יש חיסרון, כי תמיד בכל דבר שיש, יש בו גם משהו שאין, ולכן שום דבר לא מושלם, ולכן אתה לא יכול לחוות שלמות. אבל למרות שבן אדם מבין את זה, הוא לא מצליח לחוות שלמות. למה? כי בתת מודע הוא חושב על האופציה של האין שאלה. אומרת, למרות שהם מבינים שאין תשובה, זה עדיין משאיר אותך בשאלה. ויש את המצב של האין שאלה, שהוא נובע על ידי שאתה הולך עם אמת עוד יותר, ואז אתה מגיע לפרספקטיבה שאין הבדל במה שיש למה שאין, ואם אין הבדל במה שיש למה שאין, אז אין שאלה. וזה הסוף. וגם זה לא נכון, כי בעיקרון קודם כל זה הסוף ודיינו, אבל גם זה לא נכון, כי אחרי הסוף הזה יש עוד סוף אחר, שעכשיו החיים מתחילים, אחרי שהבנת שאין שום שאלה, עכשיו אתה יכול לשאול מה שאתה רוצה. עכשיו אתה יכול לשאול ולשאול שאלות טיפשיות, למה? כי אם יש לך שכל, אז אתה לא יכול לשאול מה שאתה רוצה. למה? כי יש שאלות שנראות לך טיפשיות מדי. אבל אם אין לך שכל, ואין לך שום שאלה, אז אם אתה כבר שואל, אתה יכול לשאול מה שאתה רוצה. לא משנה לך. אם אתה בן אדם חכם, אז אתה לא יכול לשאול כל שאלה. אתה אומר, מה, זה לא שאלה, מה נשאל? אבל אם אתה מבין שאין שום שאלה בכלל, אז אתה יכול לשאול כבר כל שאלה. אז אתה אומר את ככה, אם אתה לא באחדות האמיתית, אז אתה לא יכול לכעוס כמה שאתה רוצה, אתה לא יכול להיות בנפרדות כמה שאתה רוצה, אתה לא יכול לשנוא כמה שאתה רוצה, אתה לא יכול לפחד כמה שאתה רוצה. אבל אם הגעת לטוטל, לאין שום שאלה, שום שאלה אין, אז עכשיו מבחינתך, אפילו לרצות לאכול זה טירוף. כאילו, למה שאני רוצה לאכול? אז מבחינתך, טוב, אם אתה כבר רוצה לאכול, אז אתה גם יכול ללכת לריב עם אנשים, כל מיני דברים. זאת אומרת, כאילו זה מפתח לך גם את יכולת הנפרדות בכלל. אתה יכול להיות יותר בנפרדות. יש לך את האופציה, כאילו אם הגעת לאין שום שאלה, עכשיו, באין שום שאלה, אין שום חיסרון. עכשיו, בפרספקטיבה הזאת, כל דבר הוא מיותר. כי אם לא חסר כלום, אז הכל מיותר. כאילו, לחיות זה מיותר, לדבר זה מיותר, הכל מיותר. עכשיו, אם אתה באמת מגיע בפרספקטיבה שהכל מיותר, אז מה שזה נתן לך, שעכשיו אתה יכול להתאמץ עבור דברים שנראים מיותרים להוא שלא הבין שהכל מיותר. זאת אומרת, יש אנשים שיש להם נכות רגשית, הם לא יכולים, נגיד, לריב על שטויות. הם לא יכולים להתמכר לשטויות, הם לא יכולים ללחם בעל שטויות, הם לא יכולים להתעקע בעבר, הם לא יכולים להיות מוטרדים מהעתיד, הם יכולים, אבל לא יותר מדי. אני אומר, מה אכפת לי מה היה פעם? מה זה מעניין? כי הם אנשים משכילים. אבל הם לא מבינים שגם להיות מוטרד ממה שקורה עכשיו, גם זה לא מעניין. אבל אם אתה מבין שהכל אחד, במוחלט, אז מבחינתך, כמו אם אני יכול להיות מוטרד ממה שקורה עכשיו, אני גם יכול להריב על מה שהיה אתמול. איך יש לך נכות רגשית? כי הם לא יכולים לבטא את כל הזוויות שבתוכם. בן אדם שלא יכול לבטא מתוכו משהו, אז הוא סוג של נכה, הוא לא יכול לבטא. למה צריך להיזכר ב... כאילו, בהדפקה פעם שיש מודחקה? לא, הוא לא מסוגל, רגשית, קשה לו לריב על שטויות. נגיד, אתה לדוגמה, יש הרבה פעמים שאתה לא עושה דברים, כי אתה אומר, עזוב, זה שטויות. אבל אתה רוצה לעשות אותם. אבל אתה לא מצליח לעשות אותם, אתה נעזור, אני אין לי עצבים לשטויות. לא בכבוד שלי לעשות דברים כאלה קטנים. כן, דוגמה. אבל אם היית מבין שאין שום, שבכל מקרה הכל קטן, שאפילו אם אתה עומד למות ברעב ואתה אוכל זה סתם, כאילו, זה, נו, אכלתי, מה נתן? למרות שגם בשכל פשוט אפשר להבין את זה, כי בכל מקרה אתה תמות, זה לא משנה. אבל אם אתה מבין את זה, אז עכשיו אתה באמת יכול להרשות לך. זאת אומרת, זה גם מה שאני אומר, שאחת האינדיקציות למי הבין עד הסוף, זה דווקא מתבטא בהיפוך שלו. ולכן, בהיפוך, שאתה יכול להיות בנפרדות. כאילו, אלה שהם יותר מדי מחייכים, זה מטריד אותי בעין. מה זה? שאני רואה בו, האי ששמה את הוידאו של האי, לא משנה שמות, שמה את הוידאו של האי בקבוצה. איך שראיתי, ישר הייתי ככה מדברת רגוע, ואתה אמרתי, מה קרה? היא באמצע שינה? מה, היא לא יכולה... הרגישה הזאתי? כן. כן. אני לפי רמת הרוגע שלה, ראיתי שהיא לא רגועה. מהם שהוא מספיק רגוע, אתה יכול לראות אותו מתעצבן. עכשיו, מי עכשיו אלוהים, לצורך העניין? מה אתה על החיוך, שמי שמחייכת, זה קשור? לא משנה, אלה שהם יותר מדי שמחים, יש להם איזה בעיה. זה לא יכול להיות סבן.
יש להם בעיה בראש, כאילו מה אתם שמחים כל כך הרבה, כאילו קצת עצבים, כאילו מה קרה, מה אתם כולם שמחים, מה העניין? כאילו מה, משהו חסר להם במנגנון, כי במציאות יש טוב. אבל מי שקוראים יותר מדי עצבני, אגב, הוא בכלל לא... סתם, האמת זה לא עוזר, אני אומר, זה גם סוג של סוג, כאילו, כי יש אנשים שמודדים, עכשיו מה כתבתי לה בתגובה למטה, אז אמרתי לה, יש בבית הקברות מלא אנשים מוארים, שבכלל לא אוכפת להם גם שאוכלים אותם תולעים. עכשיו, אז היא לא הבינה מה הקשר בכלל, אבל מה הקשר? מה הקשר עכשיו בדברים? כשאני רואה אותה רגועה, עכשיו, מה עברו אצלה? תראה איך היא רגועה. הרוגע, בידי. גם יש שיריות מסביב לא מפריע, אמרתי למה שאת אומרת, אבל בבית הקברות הם עוד יותר רגועים, גם יורים באו לא זז. אתה לא הקשבת. אבל זה לא אומר כלום. היא לא רגועה בכלל. לא משנה, זה לא משנה. מה זה משנה? אתה אומר על משהו אחרי, אתה אומר שזה לא משנה. לא משנה, אני מסביר לך אפילו לפי הפרצוף שלה כבר קלטתי, לפי הצורת דיבור, לפי הקצב דיבור, אתה כבר קלטת את הבן אדם. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו בסך. אני רוצה אבל להסביר משהו עוד יותר מתוחכם מזה. עוד יותר מתוחכם מזה. אחרי שהבנת שהכל אחד, זה נותן לך את הפריבילגיה להיות בנפרדות, שאפילו לא חשבת קודם שתהיה בנפרדות כזאת. זאת אומרת, לא רק שזה לא פותר אותך מהנפרדות, עכשיו אתה בנפרדות, כאילו, נגיד אם הגעת לפה כדי לטפל בכעסים, יצאת מפה שעכשיו אתה יכול להרשות לעצמך ליחוס יותר מה שחשבת פעם שתיחס. אבל יש תחכום עוד יותר גדול מזה, שזה שאתה יכול להרשות לעצמך ליחוס, זה לא אומר שאתה חייב ליחוס. יכול להיות שאתה אומר, לא רוצה ליחוס. אתה יכול ליחוס, יכול לא ליחוס. זה לא אומר שזה מחויב המציאות שעכשיו תהיה בנפרדות. זאת אומרת, אתה יכול ליהנות מזה שאתה כועס. לא, זה נכון, אבל אמרתי משהו אחר, אמרתי זה כמו... אבל זה הבנה של זה בעצם, זה מה שאתה אומר? אחרי שאתה מבין את זה, אז מעצמו זה מסתדר. עכשיו, אז כמו נגיד אלוהים יכול לעשות הכל, אבל 99% מהמקום הידוע לנו הוא ריק. אבל זה שהוא יכול לעשות הכל והוא עשה הרבה דברים, זה די לא אומר שהוא חייב לעשות בכל מקום הכל. סתם, זה דיבה בפרספקטיבה. ממש אתה מכיר בספר שם שגבר על מצח הנחש, אחרי זה אתה נולד בחזרה בגן עדן ומצח הנחש חזור חזרה ואתה פועל מצוחר. לא, אז הוא הרבה יותר מתוחכם. לא, זה כאילו שאתה אומר עכשיו, בנקודה, בשלמות. אני בא להגיד שאנשים מציגים את השלמות כמקום שהם בו קל. לא תדבר על אנשים, תדבר עליך, מה שאתה אומר. מקום שיש בו הכל, אתה יכול לחוס יותר ממקודם אפילו. יש דברים שאתה בחיים שלך, האלה, עוד לא האמנת שתצליח לכעוס עליהם בממוצה מסוימת. נגיד, מתי כעס, נגיד דוגמה. נגיד שיש לך מתחת לנעל, נגיד פירור לחם, נגיד. האם פעם דמיינת את עצמך, כועס על זה ברמה שאתה מבחינתך לפרוץ מלחמת עולם שלישית? לא, שאתה פרק לנעל מעצבים בגלל הדבר הזה. לא, אני אקצה עכשיו בגלל הפירור. בסדר, בסדר. מה שאתה אומר, שאתה מנסה לחוות את כל הדברים כשאתה נמצא בחדות, לא, אני לא אמרתי מנסה, לא אמרתי, תראה, אני מנסה... לא מנסה, אבל אתה... אחר כך זה כבר פתוח. יש לך את החוויה כאילו של... אני אומר, בוא נגיע... רגע, שנייה. יש לך את החוויה כאילו, גם בנפרדות כאילו שאתה... נמצא פה זמנית, גם בנפרדות וגם באחדות. פשוט, מה שדיברנו בדרך, ככל שאתה מצליח יותר טוב לראות את שני הכיוונים, כך יותר קל לך להזדהות עם אחד מהם. כי אם אתה אומר רק אני צודק, אז אתה מפחד כל הזמן לעלות את הרף, ואז אתה מפחד לקחת סיכונים. אבל אם אתה יודע לא משנה מה קורה, שני המצבים טובים, אז אין לך מה לעלות את הרף. רגע, אז אתה אומר שאתה כועס בגלל תיאור, נניח, אז זה משחק או שאתה זה... יותר גרוע מה שנדמה לך. מה פלביך את זה משחק? אתה לא יודע שזה תמיד יהיה שניהם. זה רק אמיתי ורק משחק, ורק כלום בכלל. לא, אבל אני אומר מהמקום ההוא שאתה מדבר עליו. בסוף זה רק יש ורק אין. אתה רק בכעס ורק אפילו לא יודע שאתה קיים. אני מבינה את מה שאתה אומר ואני שומחת אותו. כאילו עכשיו מולך, עכשיו אתה מדבר, אני כאילו... יש לי הבנה, זאת אומרת אני ממש מבינה. אני מבינה את זה כתיאוריה, אבל את חובה את זה. אני חובה את זה. מה את חובה? שאלתי מה את חובה? חובה את המקום הזה של האפשרות, של הבחירה, שהכל שבעצם... את אומרת זה כמו, הבאת אותך לחלון הראווה, תסתכלו בידי, הנה עכשיו התחדש לי חידוש. עכשיו התחדש לי חידוש. מה התחדש לי חידוש? לא בטלוויזיה, אני אספר לך חידוש עכשיו. לא, אוקיי. התחדש לי חידוש, תקשיבי את החידוש. הגעתי לתובנה חדשה, סתם, נשאיר. היום בטלוויזיה בדיוק היה כתבה חדשה, עכשיו כבר שכחתי מהחידוש, סתם, תסתכלו מהחידוש. אבל תראו את... לא, רגע, שמה? מה? על מה היה?
נכון, נכון, מה היה? היה שעכשיו יש כבר טכנולוגיה חדשה, שאתה מגיע לחנות בגדים במקום להוריד ולמדוד, אז יש לך, אז עשו יותר מתוחכם, אתה מגיע לקניון, יש לך כזאת מראה. מפשיטה אותך? לא, רגע, אתה עומד מולה. עכשיו, כל המוצרים, כל הביגוד שיש בכל הקניון, נמצא כבר בתוך המראה הזאת הממוחשבת. עכשיו, אתה אומר, אני רוצה סמלה, נגיד, דוגמה, שם זה נגיד אישה, אני רוצה סמלה. איזה צבע את רוצה? אדום, אוקיי, איזה דגם זה? עכשיו, היא עומדת מול המראה, וזה כאילו, היא רואה איך היא תראה עם זה. כאילו, את לא צריכה ללכת לשם, לדום. לא, זה לא חידוש, זה דבר ישן. היום יש משהו יותר חדש, שאתה בבית, אתה בכלל יוצא מהבית, עומד מול המראה, אתה כאילו הולך לקניון, כאילו נכנס לחנות בגדים, כאילו עומד מול המראה. אתה גם יכול להיות כאילו נחמד, ואז להרגיש כאילו את ה... מדהים, מדהים, לא, אני מדבר על משהו אחר, אז עוד פעם. אז בעיקרון, היא עומדת מול המראה, והמראה, כשהיא זזה נגיד, אז היא כאילו זזה כאן עם הבגד, היא אומרת, אגב, אם אני אשים את הקור הזה, ואם אני אכליס מידה, ואם אני... היא יכולה... אני אכופה. ואז נגיד, כן, היא כבר מודדת, למה ללכת? היא יכולה למדוד, ואז היא גם יכולה, נגיד, לדוגמה, נגיד, לעשות תנועה עם היד, לרוצה דגם אחר, צבע אחר, תחליף לי, וזה אוטומטית מחליף. איפה יש לזה? עכשיו הייתה כתבה היום בטלוויזיה, בכל איפה שהוא יש. ברור שזה מחשב, אז לך מה אתה אומר? זה משנה, אבל איזה כיף. אבל מה אני מנסה להעביר במסר? שעדיין זה לא שלך, צריך ללכת לשלם על זה. זה מה שאמרתי, זה כמו פה. אני מראה לך את כל הקטלוג, זאת אומרת, זה יראה עליי ככה, ואם אני אעשה ככה, אני ארגיש ככה, אבל זה לא שלך עדיין, עכשיו צריכה ללכת לקנות את זה. אז הנה, אני בא לקנות את זה. בסדר, אני רק אצבע, לא, את אומרת, הבנתי, הבנתי. לא, אבל אני חובה את זה. אני כאילו עכשיו... נכון, גם היא, רואה, היא אומרת, הנה, זאת אני, אפילו יכולה לצלם, ולהגיד ענייני עם הבגד, יש עוד כבר את הבגד עליה. זה יפה. אבל זה רק במראה, זה עוד לא פה. אלא כן שילמה על זה, ויצא עם זה הביתה, עם הסמלה עצמה, האורגינל. אבל לשלם על זה, זה אומר לעבוד, גברת. אז איפה אני, אז אני, זה מה שאני בא לשאול אותך. יש פה ספר, יש פה ספר. שקראתי אותו שלוש פעמים. שלוש? כן. אני יכול לעשות לך בחינה? אפשר? לא אוהבת בחינות. יש לי בלק אותי. יש לי בלק אותי. עושה לך בחינה... עושה לי שום בחינה. אוקיי. מה כתוב בעמוד 162? המספר 162. בדיוק מה שכתוב, לא. לא ברמה כזאת קראתי, את הרעיונות. סליחה? את הרעיון הכללי. ברמה, אז זה אומר שגם לא יישמת את מה שכתוב. כתוב שצריך לקרוא עד שתדעי אותו בעל פה. את יודעת אותו בעל פה? אני שום דבר לא יודעת. תקבלי את זה שתמיד יש חיסון. אבל הבעיה הנוירולוגית היא בעצם חלקה נוירולוגית כחלקה בוודאות. בואי נדבר על זה בנפרד, בואי נדבר על זה בנפרד. עושה לזה, הבנו אותו. לא, לא, שאלה על קשר לזה. כשאתה אומר שאני רק כועס, אז זאת אומרת שאני כועס ואין לי בעיה עם זה שאני כועס. זה נקרא רק כועס? לא, לא. כועס פירושו שהכעס ממלא אותי. כעס ממלא אותי ואני לא חושב שאני לא צריך להיות כועס. לא, לא, ואני כועס גם על זה שאני כועס. אני גם כועס וגם כועס על זה שאני כועס. מה הבדל בין הכעס הזה לכעס של כעס הרבה? אתה גם נהנה מהכעס. קודם כל היום, כשאתה כועס, אתה לא כועס אף פעם הרבה. דוגמה, נגיד שישרף לך הבית. כן. אתה תכעס, נכון? נניח. לא, לא אכפת לי, זה שכירות שישרף. אוקיי, נגיד שישרף הבית כשאתה בפנים, תכעס. סתם, אתה מבין מה אני מתכוון? בטוח אני לא אכפת. תקשיב רגע, אתה בטוח לא תכעס? אני אשרף. חצי, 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 קודם כל כיום, כשאתה כועס, אתה לא כועס מספיק. אוקיי. למה אתה לא כועס מספיק? כי נגיד שאתה כועס, נגיד לדוגמה שנתנו לך מכה ברגל, אתה לא כועס, נגיד שעכשיו נגיד נותנים לך מכה ברגל. כן. זה כואב לך הרגל. על מה אתה כועס? על זה שכואב לך הרגל. אתה כועס גם על זה שלא כואב לך היד? לא. יפה, אז אתה לא כועס מספיק. אני מביא אותך למצב שכשיתנו לך מכה ברגל ותכעס על זה שכואב הרגל, אתה גם תכעס על זה שלא כואב היד. אתה גם תכעס על זה שלא הרביצו לך יותר. אתה גם תכעס על זה שהרביצו לך, וגם תכעס על זה שלא הרביצו לך יותר. אבל אתה תכעס על כל דבר שאפשר, אתה תכעס. מה אני צריך להבין ממה שאתה אומר? רגע, תני להמשיך. זאת אומרת, קודם כל, אתה תכעס יותר. היום אתה לא יודע לכעוס עד הסוף, אתה תכעס יותר.
האמת שאני באתי פה לרגע, אם תעצמנתי מקודם לבחר, אבל לא חל, אז מה? ובו זמנית, אבל בו זמנית, אבל בו זמנית, אתה גם תכעס על זה, אתה גם תכעס על זה שבועטים לך ברגל, אתה גם תכעס על זה שלא בועטים לך בראש, ובו זמנית, אתה לא תכעס על, כמו שאתה לא כועס על זה שלא בועטים לך, אתה גם לא תכעס על זה שכן בועטים לך. שניהם, שניהם. אתה רק תכעס על זה. אני לא יכול לתפוס את זה. באותו זמן. אתה שאלת מה ההבדל, זה הכל. אתה שאלת מה ההבדל, נתתי לך את ההבדל. היום, על מה שיש אתה כועס, ועל מה שאין אתה לא כועס. דוגמה, נגיד, יש כאב ברגל אתה כועס, אין כאב ביד, אתה לא כועס. לעתיד לבוא, אתה תכעס על זה שיש כאב ברגל, אתה תכעס שתתפתח. אתה תכעס על זה שיש כאב ברגל, אתה תכעס על זה שאין כאב ביד, ובו זמנית, כמו ש... ויהיה לך גם שווה הפוך, כמו שאתה לא כועס על זה שיש כאב ביד, אתה גם לא תכעס על זה שיש כאב ברגל. ושתיהם, בו זמנית, יש ואין, בו זמנית. יש ואין. אין הבדל בין יש לאין פירושו, שכמו שרע לי מזה שיש כאב פה, רע לי בדיוק אותו דבר מזה שאין כאב פה. למה שרמש זה שאין כאב, אולי... למה לא, מה רבה לסבול? תלמד לסבול, תמצא מה. תכף שזה נסביר את זה. אתה מדבר על משהו שהוא לא לוגי, נכון? נכון. אני אבל מסביר לך ממש, אם אין הבדל בין יש לאין... אז איך אפשר להסביר משהו שהוא לא לוגי? אתה שאלת מה ההבדל בין הכעס הזה לכעס הזה. אבל זה לא לוגי. לא, תגיד שאתה לא מבין את מה שאני מסביר, אבל הבנת שיש הבדל. כי אני משתמש בלוגיקה, אני לא יכול להבין מה זה בלוגיקה, בזאת משהו שהוא לא לוגי. החיים קשים. תגיע, אני לא... טוב, עכשיו אני אסיים בעוד משפט. פעם רבי נחן הסביר משהו, ואז אמרו לו שלא הבינו אותו, שהוא הסביר גבוה מדי. אז הוא אמר להם, מי השם לכם שאין לכם הבנה בדברים כאלה? מה אני השם? מה אני השם שאתם לא מבינים? לך תעבוד. זהו. מה, אני צריך כל דבר לפרט לך? לך תעבוד, לך תכתוב עצים ביער. הבנת? לא.